עכשיו עשינו את זה ביחד. לא הבנתי, ממש נפה. נעד עוד שען. איזה רגע. מה כל כך מצחיק?
אותי, הפשע, אני צריכה להתאמין לעייר. היום היא גם בסדר. שתיים, שלוש, ו... מה, אל תשאל לי שאלות. אחת, שתיים, אחורה, אין, אין, אאו, אאו, אאו! בשיחה זה עוצר שישר לדוח תנועה שהיא סולטה מהלמדים. שתיים, שלוש, ו... וואחד, נן, תלת, ארבע. וואחד, נן, תלת, ארבע. כן, ירדן, פה הם גימל עם מוטף. אה, כן, כבר? סים. אוקיי. שאת עושה, פה עכשיו עשה את זה לשם, אני תקלי. מפה אני אעשה לכם את זה, שיקרתי פה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. פנימה, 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 פנימה. אחורה, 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 אחורה. פנימה, פנימה. הבנתם? עכשיו הבנתי. יש אותי! מזל טוב! רק עכשיו. להבין את החוץ ולעשות את זה. איך אפשר לזרדים להרביץ לנו? כן? כן. מה קרה לכם? מה עבר עליכם? מה קרה? אז לא נעשה את זה בציבור. זה כיף לי תנועה שמשיכת. אחת, שתיים, שלוש, שתיים. רגע, תן לכם תעשי עם הרגליים! מה קרה עם הרגליים? טק, טק, טק.
הבנות. תודה שעשית שיעור. אני נהנית עם...